כבוד נשיא המדינה מר שמעון פרס, מכובדים ואורחים יקרים. אני מודה לכם מאוד שהגעתם היום, ביום חגה של זנית סולר באוניברסיטת בן גוריון שבנגב, להשקת החווה הסולרית הראשונה מסוגה בעולם, כאן בקבוצת יבנה. על חברה שתפעל ותחדש בתחום האנרגיה הסולרית, חלמתי כבר לפני 5 שנים. סברתי כי ישראל מוכרחה להיות חוד חנית עולמית בתחום זה. דוד בן גוריון כתב בנאומו משמעות הנגב, אני מצטט, בנגב ייבחן כושר היצירה והעוז החלוצי של ישראל, ומבחן זה יהיה גורלי. בנגב ייבחן כושר המדע והמחקר היהודי. על אנשי המדע והמחקר שלנו שומה להתרכז בשדות מחקר חדשים, ביניהם ניצול אנרגיה שמשית מרובה בארצנו, ובייחוד בנגב, סוף ציטוט. דברים אלו נאמרו לפני 55 שנה, וכאילו כוונו לפרופסור דוד פיימן, ראש המכון לאנרגיה סולרית בשדה בוקר, אשר הקדיש את חייו לחקר אנרגיית השמש ומיישם הלכה למעשה בשמש היוקדת של הנגב את משנתו של דוד בן גוריון. פרופסור דיוויד פיימן, פיזיקאי בכל רמה חבריו, אבי הטכנולוגיה שלנו, הינו הראש והראשון ברשימת התודות וההוקרות ביום מיוחד זה. בכל מהלכיי והחלטותיי העסקיות והאחרות עמדה לפניי ההנחה לפיה בכדי להקים חברה האמורה לחדש בתחום האנרגיה הסולרית, עליך לא רק לשאוף למצוינות טכנולוגית ועסקית, עליך להאמין באמת ובתמים כי לחברה כזו ישנו גם דבר נוסף. לחברה כזאת יש זכות קיום אמיתית, רק אם קיימים גם אותם ערכי יסוד בסיסיים אך נשגבים של כיבוד משאבי הטבע ההולכים ומתכלים ושל מימוש הערבות ההדדית בין בני האדם באשר הם. חברה שואפת לבנות עתיד ועולם טובים יותר, בלי מרכאות ובלי ציניות. מסעה של זנית סולר החל בנגב. הוא המשיך בקבוצת יבנה, אך פניה שוב לדרומה של הארץ. אני לוקח על עצמי כמשימה אישית להקדיש כמיטב יכולתי ומרצי לשגשוג הנגב, ולתרום מהידע הטכנולוגי ומהישגיה של זנית לרווחת דרומה של ישראל. זנית סולר תפעל בשדה התעשייה בארץ ובעולם, ואולם לא תשכח את חזונה המקורי. אחד מאתגריה המשמעותיים הבאים של זנית הינו הפיכת עיירה בדרום ישראל לעיר הסולרית הראשונה בעולם, באופן שתאפשר לה להיות מודל לחיקוי ולעלייה לרגל בכל העולם כולו, ותהווה עוגן ליצירת מקומות עבודה רבים ומשמעותיים. בד בבד תפעל זנית לתרום את חלקה ולגרום להבאת אנרגיה זמינה לכפרים נידחים במדינות עולם שלישי, אפריקה והודו. בשנים האחרונות נעשו בישראל צעדים משמעותיים לקידום תחום האנרגיה הסולרית. אני מקווה כי התמיכה הממשלתית תמשיך לקדם ולהרחיב את התחום. כמו שהשכלנו והצלחנו בישראל להקים את תעשיית ההייטק, שמהווה היום את אחד ממוקדי הייצוא והצמיחה הכלכלית המרכזיים שלנו, זה הזמן, מכובדיי, לוודא כי הכוונה שעמדה בבסיס ניסוחה של החלטת רשות לשירותים ציבוריים חשמל בנוגע להסדרה לייצור חשמל מבוזר באמצעות מתקנים פוטו-וולטאיים הייתה אכן עידוד הקמתה של תעשייה ישראלית יצרנית בתחום האנרגיה הסולרית. כדי לסבר את האוזן, המשמעות הכלכלית המיידית להחלטה לייצור מערך סולרי בהיקף של 50 מגוואט מחייבת יבוא מערכות סולריות בכמיליארד שקלים. בעת זו במיוחד, מן הראוי יהיה שחלקו הארי של סכום זה יופנה ליצירת מקומות עבודה, כמו גם ייצור מערכות בטכנולוגיה ישראלים כחול לבן, ולא ליבוא מערכות פוטו-וולטאיות שרובן מיוצרות ביפן, סין, גרמניה ואחרות. ציונות אינה מילה גסה. היום יותר מתמיד היא רלוונטית. 3 מסרים עיקריים אני מבקש להעביר היום, ערב חגיגות יום העצמאות ה-61 למדינה. 1. ניתן ליצור בישראל אנרגיה חשמלית פוטו-וולטאית במחירים תחרותיים לאנרגיה מיוצרת מדלקים פוסיליים. 2. זו העת לתמוך בהקמת תעשייה ישראלית כחול לבן ולעודד הקמת מרכזי מו"פ ומפעלים יצרניים בישראל. 3. ישראל יכולה, וראוי הוא, כי תוביל לתחום האנרגיית השמש. הקמת עיר ישראלית דרומה של ישראל, אשר תפיק את מלוא תצרוכת האנרגיה שלהם מהשמש, תציב את ישראל בחוד החנית העולמית. אתגרים רבים ניצבו ועדיין ניצבים בפני החברה. אנו רק בתחילת מסע מאתגר. אני מקווה שידע להמשיך להשית ולנווט את הספינה המיוחדת הזו בצורה טובה ומיטיבה. בסיום דבריי, אני רוצה להודות למשקיעה של זנית סולר על התמיכה והאמונה, ובמיוחד לשותפיי ליאור בן חור ובוריס קרסני, שעשו ועושים מעל ומעבר. בורכתי לשותפים כמותכם. לאוניברסיטת בן גוריון שבנגב, ובמיוחד לפרופסור דיוויד פיימן וצוותו, לעובדים המצוינים שלנו, בוב ווילן, אליעזר בן משה, אברהם בחר, אורי קוסט, דוקטור חיים חייט, פיטר מיגלוביץ', יואל שביט, אורי לוין,
דוקטור אורי אלגד, אנדרי, סגי צדקה ודייוויד רם. ולחבריי הטובים, דוקטור אילן אוזובסקי, פרופסור עזרי טרזי ועורך דין ליאור קווינטנר, שמעבר להיותם חברים, היו גורם מכריע בהגשמת החלום. לחברינו בחברת דולב, תודה ליורם זם ושוויה לוי מחברת סנאט, ולחברי קבוצת יבנה שהאמינו בנו ולקחו חלק בהקמת החווה הסולארית הראשונה מסוגה בעולם, כאן על אדמתם. תודה לדוקטור אנדריאס בט וצוותו ממכון פרנהופר ריסה בגרמניה, ודוקטור קלאוס ראש מאזור ספייס. אני מודה להוריי ולאבי שלימדני שאין כמעט אתגר שאינו ניתן להשגה. אני רוצה מאוד להודות למשפחתי על תמיכתם הבלתי מסויגת, גם כשימים ולילות ארוכים אני רחוק מהם. ותודה מיוחדת לאשתי וחברתי אורית, שהקימה איתי את זנית וממשיכה לצעוד ביחד איתי להוביל את החברה לאתגרים ומחוזות חדשים. בלעדיה באמת כל זה לא היה קורה. ולכם תודה רבה שכיבדתם אותנו בנוכחותכם.